אנחנו באנו לכאן על מנת למנוע את זה. ובעזרת השם זה כך יהיה. תודה. אתה חושב שיכול לשמש כלי לחץ על ראש הממשלה? בוודאי, זה פשוט אי אפשר לעשות את הדבר הזה, אבל הדבר הזה לא יעשה. להרוס בתים, לגרש אנשים מבתיהם, ילדים קטנים שגרים 10 שנים, זה לא עשה את זה הליכוד ולא יעשה את זה. אנחנו לא נגיע למצב של הריסה של בתים. תראה, כל מה שלא חוקי הוא לא חוקי. מה שחוקי אי אפשר להרוס. אם תשובת המדינה לא תספק אותך, אז אני חושבת שאנחנו נשב כולנו, אני חושבת שיש כאן הרבה מאוד, יש כאן הרבה מאוד נציגים של הקואליציה. אנחנו בהחלט לא נעבור על זה לסדר היום.